הגעתי לברוך דרך אימא שלי. הוא היה עושה לנו בעסק המשפחתי את השיווק, ואימא שלי החליטה שהיא רוצה שאני אתחיל לעשות את השיווק, והיא רצתה שנלמד רק מברוך, כי היא ראתה את העבודה שהוא עשה לה בעצמו, וישר שהיא ראתה את התוצאות ואת מה שהוא מניב לעסק, היא רצתה שהוא ילמד אותי ויעביר לי את כל הידע המקצועי שלו, וידענו גם שזה בן אדם שאפשר לסמוך עליו, שזה בן אדם אמין, שהוא מקצועי, ישר, אז זה באמת כל הפרמטרים שאני צריכה בשביל ללמוד ממישהו. ומה קיבלתי בקורס? קיבלתי ידע מקצועי, קיבלתי איך לעבוד בקשרי לקוחות, איך להתחיל עם לקוח מאפס עד לרמה שאני ממש מנהלת לו קמפיינים, אם זה בגוגל, טיק טוק, פייסבוק, אינסטגרם, כל הפלטפורמות האפשריות שאנחנו רק יכולים לדמיין, יוטיוב, לינקדין, הוא מלמד על הכל, הוא תותח, הוא מלמד בניית אתרים, והכל גם ברמה באמת הכי גבוהה שיש. קיבלתי כלים, בין אם זה אישיים, בין אם זה איך לעבוד עם לקוחות, מקצועיים בעולם של השיווק אורגני, ממומן, גוגל, בניית אתרים, הוא באמת גם כל הזמן זמין, באמת לא כאיזה קלישה או כסתם להגיד את זה לשיווק, הוא תמיד זמין והוא תמיד עונה, אם זה וואטסאפ, אם זה שיחות טלפון, הוא פשוט באמת בן אדם מדהים. כי זה מה שמבדל את ברוך, ברוך הוא אותנטי, הוא לא בא למכור חרטות, מה שהוא אומר זה מה שהוא מקיים ועושה, והוא גם תמיד עושה מעבר לזה, והוא ואשתו ליאור נותנים באמת מענה נרחב להכל ואוזן קשבת. ברור, אני חושבת שהעולם של השיווק היום יכול להיות כל כך מתעתע ומבלבל, כל אחד ברשתות מנסה לייצג את עצמו כמשהו, וברוך הוא לא מתיימר לייצג את עצמו באיזשהו משהו מסוים, הוא באמת מה שהוא אומר זה מה שהוא עושה. שיווק חזק, יציב, שיביא לי לקוחות, שיהיה לי בעצם ממש מפלס יציב בעולם האסטרטגי של השיווק, והוא ענה לי על כל הצורך, על כל הצרכים שלי, והוא גם נותן לי עדיין מענה גם כשיש לי שאלות.